שלום וברכה, שלום הרב מדן. שלום וברכה למאזינים, שלום הרב אמנון. פרשת וירא, יש לנו עניינים רבים בפרשה המיוחדת הזאת. הארוכה הזאת, ואחד הנושאים שלא דיברנו עליהם בשנים קודמות, וזאת אולי הזדמנות לשוחח עליהם, זה כל הדיון הארוך שיש בין אברהם לקדוש ברוך הוא. מסע ומתן הזה קצת מוזר, ארוך מאוד, כמו תגרן וקונה בשוק, 50, לא, 45, 40, 30, 20, 10, ארוך מאוד, וקצת מפתיע באריכותו וכל אופיו של המסע ומתן המוזר הזה. אז אם תוכל להעיר את עינינו, איך אתה מבין את המסע ומתן הארוך הזה? אני רק אתקן, לא כמו בשוק, אלא כמו בשוק פרסי. אם אתה יכול להגיע על מחיר של משהו, כמו על איזה שטיח שמוכרים לך, מ-50 עד 10, אז בוא נגיד, זה מסע ומתן שאפילו עלול להישמע לא רציני. קודם כל, וזה כבר דבר שאמר יפה, גם אתה וגם מורנו הרב יואל, על כך שאברהם עומד מול הקדוש ברוך הוא ומעיז להתווכח מה שנוח. לא איש. הקדוש ברוך הוא רואה באברהם שותף למשפט שלו, שהרי למען אשר יצווה בניו בתוך הרב. ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט, לעשות צדקה ומשפט, ואברהם יש לו כאן מה להגיד. ואם נתייחס למספרים, יש כאן דבר חשוב מאוד. 5 ערים, 50 צדיקים, 10 לכל עיר. מכאן אתה למד את משמעות של מניין בתפילה שלנו. כלומר, אם יש קהילה צדקת, אם יש יחיד צדיק, הקדוש ברוך הוא יציל את היחיד. יש קהילה צדקת, בוא נגיד במושגים שלנו, בעברה, יש בית כנסת, אז יש סיבה לקדוש ברוך הוא שלא להקריב את העיר. יש בית כנסת, כלומר, יש 10 אנשים. מניין, מניין זה מושג אצלנו, ציבור, יש ציבור, ציבור ראוי שבשבילו תישאר העיר. אבל אחרי ה-50 אברהם עובר ל-45. מה זה 45? אני חושב שרש"י קולע פה למטרה בדיוק בין העיניים. אומר רש"י, תשעה לכל כך. ואתה תצטרף עם ההם. ואתה צדיקו של עולם תצטרף אליהם. אני מזכיר לך את צרפת של ימי רש"י. כפרים קטנים. הרבה אנשים היו 9 בלבד. ויש מחלוקת גדולה בין רבנו תם לרבנו משולם. אבל דיון שהיה שגם 9 אנשים מצרפים ילד עם חומש, או מצרפים את ארון הקודש, כלומר צירוף של הקדוש ברוך הוא למניין ויש מניין. זה דבר נכון? לא מדויק. אם אני מדבר על משפט, אם יש מניין, יש סיבה לקדוש ברוך הוא להציל. 9? למה שהקדוש ברוך הוא יצטרף לרשעים? אבל אברהם מלמד אותנו לא רק משפט, אלא גם צדקה. נכון, הקדוש ברוך הוא לא חייב להצטרף למניין, אבל אתה צדיקו של עולם. הרי אתה רצית שאני אלמד גם משפט וגם צדקה. תעשה צדקה, תצטרף. יש גם 45. ממילא ברור שכשהוא מדבר על 40, הוא אומר, נציל לפחות 4 ערים. כלומר, זה לא איזה מסע ומתן שהמחיר של השטיח יורד, אלא לפחות נציל 4 ערים. וממילא, ודבר נוכיח את זה כדבר על הבן מעניינו, הוא שאל גם על 36, אלא שהתורה קצרה. כלומר, 4 לכל עיר. וכשהוא שאל על 30, על 3 ערים, הוא שאל גם על 27. כשהוא שאל על 20, הוא שאל גם על 18. איך אני יודע? שהרי רש"י אומר לנו, אחרי שהוא שאל על 10, אומר לנו רש"י, על 8 לא יכול היה לשאול, כיוון שנוח ומשפחתו היו 8 ולא הצילו. ועל 9 אומר רש"י, ביקש על ידי צירוף ולא מצא, כלומר שביקש גם על 9. ופה אני רוצה להגיד עוד מילה אחת. מה, אברהם היה עיוור? הוא לא ידע מה כוחה בסדום שאין שם צדיקים. אבל הנה, כשהוא אומר על נוח, שנוח לא הצליח להציל, הוא אומר, היו 8 צדיקים. מי הם בדיוק הצדיקים הגדולים? חם וכו'. הכוונה שיש משפחה של צדיקים, שכללה 8. בלוט, בסדום, הייתה משפחה שכללה 9 אנשים. לוט, אשתו, גם אם היא לא הייתה צדיקת, אבל לוט מנהיג את המשפחה.
מכניס אורחים, לוט, אשתו, שתי בנות נשואות, שני חתנים, הגענו עד שישה. שתי בנות לא נשואות שהלכו, רגע, איפה את שית? אומרים חז"ל, הכצעקתה באה אליי עסוק עלה, זו פלוטית ביתו של לוט שנתנה מלחמה לעני והקיפוה בדבש, וכשיוצאו הצעקה. כלומר, היו ללוט שלוש בנות לא נשואות, שתי בנות נשואות, שני חטאים, היו תשעה. בו ביום מתה פלוטית. ואז אמר הקדוש ברוך הוא, אני פורע מסדום. אברהם לא ידע שפלוטית מתה. הוא קיווה, תשעה צדיקים יצאו לסדום. אבל היו שמונה בלבד. הוא נתן למי שרצה לברוח, וסדום נספתה. יפה מאוד. על דרך הדרש, זה נפלא. אני אגב רוצה אולי עוד קטן, עוד פרט אחד קטן. אוקיי. בסדר? פרט אחד קטן. יצא לי לבקר בפומפי, עיר באיטליה. נורא רעיון, יש שם בית בושת גדול מאוד, גוואלדים ווילונות. יש שם איזה אצטדיון זירתרון כזה, ששם היו לודרים, עבדים, נלחמים והורגים אחד את השני או נגד חיות. מה זה המקום הזה? מקום שכולו, בית מרחץ גדול. רק תענוגות בשר ולא שום דבר אחר. אחד השבועים היהודיים שהגיע לשם, אחרי החורבן. חורבן, בואו נגיד שנת 70. בשנות ה-70, כתב כתובת גדולה על הקיר בפומפי, כתב את זה בלטינית, סדום ועמורה, סודום אין קמורה. כך הוא כתב. וכעבור שנים ספורות, 9 שנים אחרי החורבן, הר הווזוב המטיר על העיר גופרית ואש מן השמיים, מה שכתב אותו שבוי יהודי סדום ועמורה, התקיים כמו נבואה. נפלא. אנחנו צריכים לשלוח אותך לעוד מקומות בחוץ לארץ, שתחזור עם פשטים נוספים, אבל עוד דרשים נוספים, כי אני על דרך הפשט, אם יורשה לי להציע משהו קצת שונה. כן. אני חושב שעל דרך הפשט, כל הוויכוח הזה בא לומר שלמעשה אברהם לא מצליח להציל אפילו לא את לוט, ובטח לא אחת מהערים, כי בסופו של דבר המקסימום שהוא מגיע זה 10. לא רק שהוא אין עיר שיש בה 10, אלא זה גם בהתחלה אברהם טוען, האף תספה צדיק עם רשע. כלומר, אם אין 10, אז גם הצדיקים ימותו. זאת היא המסקנה. אם יש 10, אז ינצלו הצדיקים והם יצילו אולי גם את העיר. אבל אם אין 10, אז לא הצדיקים ולא הרשעים. והנה לוט מוכיח שכוחו גדול יותר משל אברהם. כי לוט, בזכות החסד שהוא עושה, אולי מפתיע, כי המלאכים בכלל לא הגיעו אליו, הם, בניגוד לאברהם, שהמלאכים ניצבים עליו, שני המלאכים באים להשמיד את סדום, אבל לוט מפתיע בהכנסת אורחים יוצאת מן הכלל, במסירות נפש יוצאת מן הכלל, והוא מצליח קודם כל להציל את עצמו ואת משפחתו, ואחר כך הוא גם מציל עיר שלמה. כן, בחלקה, לפחות אלה שבאים איתו. ואחר כך הוא מצליח להציל עיר שלמה, את צוער. כלומר, שבמילים אחרות, התורה מספרת לנו שגדולה הכנסת האורחים של לוט מזו של אברהם. שאברהם הצליח להציל רק אם היו 10 ולא יותר. ולוט מצליח להציל גם את עצמו וגם עיר שלמה, למרות שאין בהם 10 צדיקים. ולמה? כי גדול מעשה החסד של אברהם, שהוא יושב באוהל שלו בלי אף אחד שמפריע לו. לחיות בתוך סדום ובכל זאת להצליח להתנהג בצורה כזאת, בהכנסת אורחים כזאת, באכפתיות כזאת, זאת מעלה אפילו עוד יותר גדולה, ולכן הוא יש מה שיש בלוט מה שאין באברהם. זה יפה מאוד, אתה פותח פה ויכוח גדול שאין לנו זמן, ואני רק אזכיר פסוק אחד. ויהי בשחת אלוהים את סדום ואת עמורה, ויזכור אלוהים את אברהם וישלח את לוט מתוך אף אחד. ואני רק אוסיף, ויתר הפרשה כתובה כולה בשם השם ולא בשם אלוקים, וזה בדיוק ההבדל בין שתי הבחינות. שבת שלום ומבורך.